מוחמד בוקרת, מספר 6, הוא מן השחקנים הפחות נוצצים בחיפה, אך בוודאי אחד היעילים והיציבים שבהם. גנית האלופה שמשון נמצאת בתנופה של ניצחונות גבוהים בליגה ומתחילה לדגדג את הצמרת. מאיר בן שטרית, מספר 10, הגיע לשמשון ממכבי חיפה, החל לפרוח, ובעונתו השנייה כאן הספיק לכבוש 12 שערים, ובהם שער השוויון נגד קבוצתו לשעבר בסיבוב הקודם. זהו רבי עם הכדור לחיפה. חיבונו של ארמלי, ומן האוויר מוריד אבינועם עובדיה. מזרחי עכשיו, והדריכה להתקפה של שמשון. בן שטרית המבצע. שוב מזרחי, שוב בן שטרית. מזרחי. שוב בן שטרית, זה יכול להיות מסוכן. וכמעט שער! איזו בעיטה מתוחכמת של בן שטרית. ורק העמוד הציל עכשיו את מכבי חיפה מפיגור של שער. עכשיו רמי לוי עם הכדור. שמשון לוחצת. בן שטרית אל רמי לוי. הנה הקשתה, כדור מגיע לדמתי, הוא עושה חור באוויר. זה גם יכול היה להיות שער אדיר. עכשיו מזרחי למרכז, זהו אורי כהן ועבירה של אבינועם עובדיה. עכשיו ההזדמנות לראות את הביתה של בן שטרית אחרי סדרת מסירות עם חברו לקבוצה שלומי מזרחי. הוא קיבל את המסירה הסופית, ראה את השוער קצת קדימה, הקשתה, ורק העמוד מציל את מכבי חיפה. מזרחי. ארסלן יוסף חור באביב, ארביב החוצה. ובכן, ירון פרסלני יש לו ממוצע של טעות אחת למשחק, והוא ביצע אותה היום כשהוא לא הגיע אל הכדור הזה של שלומי מזרחי. כדור חלף מעל ראשו, ארביב בעיטת יף, אבל הוא מוצא את הרשת החיצונית רק. ואלי כהן, עכשיו רווה. ארמלי משמאלו. ו... ניסה בכל זאת לבעוט בעצמו כשארמלי לידו. סמן, עכשיו מרילי. בנגיחה של ארמלי, צירה טובה של בלעיש. בלעיש עכשיו הציל שער בטוח. הקשתה באה מצד שמאל, וזה היה סלקטר שנגח. פתיחה חזקה בלעיש באופן אינסטינקטיבי יצר. אהרוני. וסירה מרושלת. עכשיו קרמר, זהו מזרחי, הוא פגע לו ביד אבל לא בכוונה. הוא יכול לבעוט עכשיו. דמתי מחבקש את הכדור, ועצירה טובה של אבי רן. פריצה יפה מאוד של שמשון. שלומי מזרחי שלח את הכדור בין שני שחקנים, דמתי בעיטה ברגל שמאל, ואבי רן במקום לקרן. זו הדקה האחרונה של המחצית. גרן קצרה, שלומי מזרחי עם הכדור. עכשיו רמי לוי מול ממן, משתחרר ממנו. הרחקה של אהרוני.
עובדיה בנבדל. אבירן הציל עכשיו את קבוצתו משער בטוח. לפי שעוננו עברו 45 הדקות, גם לפי שעונו של יעקב שיינר. משחק ברמה די גבוהה, די מלהיב, כמעט שערים בשני הצדדים, אבל התוצאה עדיין שמשון 0, מכבי חיפה 0. אחרי היעדרות ממושכת מחמת פציעה, שב מספר 11 רוני רוזנטל להרכב של חיפה כדי לתגבר את החוד הפורה של סלקטר וארמלי. עד לפציעתו כבש רוזנטל 4 שערים, והוא מחליף את יוסי קרמר. חיפה תתקוף את השער שמשמאל. אבו קראת עם הכדור, מרילי, ארמלי, ונגיעה ראשונה בכדור של רוזנטל. עוד פעם אחת, עכשיו ארמלי, ביתה חזקה החוצה. שחקן כל כך מסוכן כשהכדור לרגליו, בלי התנף רגל כמעט, הוא כמעט מוצא את הרשת. לוי, מזרחי, ממן שומר. רמי לוי, יצא יפה, רבי נגח, עכשיו ארמלי, הוא הולך קדימה. לפני שבוע הוא משך כדור לכל אורך המגרש, עכשיו רוזנטל, הוא יכול להבקיע ולקנות את עולמו. עדיין עם הכדור, עכשיו שער! 1-0. רוני רוזנטל חוזר ללאומית ומעלה את חיפה ליתרון. זהו שערו החמישי העונה. על האיש שלא יכול היה לעשות הרבה. את השער הזה בישל זי ארמלי, שכבש את הכדור במרכז השדה, עלה כמה צעדים, שלח מסירה מדודה אל רוזנטל, שלא היה בנבדל לדעת השופט. הוא המשיך, שלושה מגינים עטו עליו מאחור, אבל איכשהו נשאר עם הכדור והטעה את כולם, הכדור ברשת. עבירה של אלי כהן החיפני, מספר 4. רואה את הכדור החופשי, שלומי מזרחי מספר 12, מחכה של אבו קראת אל ארמלי, וארמלי שוב עולה עם הכדור. בצורה כזו נכבש השער הראשון של חיפה. ממן מימינו, הוא מחליט ללכת לבד בכל זאת, הנה ביתה החוצה. איזה שחקן! ממן קצת מתוסכל שם, אולי הספקתם לראות אותו, מפני שהוא לא קיבל את המסירה המיוחדת. ארמלי החליט ללכת בכל זאת לבד. הוא משך כדור 50 מטרים לפחות. ואחר כך באה ביתה חזקה ברגל שמאל. עכשיו רמי לוי. אלי כהן טיפס על בן שטרית. הייתה שריקה צודקת. אביב עם הכדור החופשי. אלי כהן נוגח, עכשיו הזדמנות לדמתי. לא מסוכן, עדיפה של רן. ממן, עטיה. עכשיו ארביב ונבדל של מזרחי. עטיה שנגח. אברמי לוי. דמתי. זהו ארביב.
מזרחי יחד עם אהרוני, עכשיו רמי לוי עדיין עם הכדור, נזר מאחור בעתיה, תהיה מוציא את בן שטרית, מדבר בחסד, מוצא את דמתי, דמתי יכול לבעוט עכשיו מן האוויר החוצה. שוב, הייתה לו בחירה בין בעיטה לבין מסירה, הוא החליט לבעוט כדור חצי יעף, אבל לרשת החיצונית. בבא, לא טוב. היה אורי כהן. עכשיו ארביב, בן שטרית, רמי לוי. נגיחה של פרסלני, לחוץ. רמי לוי לאבינועם עובדיה, הזמן הולך ועוזל לשון. חסימה של ממן, עכשיו שושנה. נעזר בעתיה, עכשיו רמי לוי הוא לא היה בנבדל, כולם חשבו שכן. בן שטרית, פגיחה של דמתי החוצה. בן שטרית הגיש כדור יוצא מן הכלל לגדעון דמתי. כדור בחצי גובה די חזק, ודמתי פגש אותו בחוזקה, אבל החוצה. אביב. דמתי, והכוון, אתם רואים, מסמן יד של דמתי. וסלקטר, 2-0. שערו השמיני של משה סלקטר, וייתכן שהוא עכשיו מוודא ניצחון למכבי חיפה. ושוב היה כאן מקרה שההגנה של שמשון עמדה ללא נוע בשעה ש... חיפה שיחקה, ברוך ממן קלט כדור, שלח אותו קדימה, סלקטר יצא שעת בעת, והכדור ברשת. דמתי, נדחף מאחור על ידי מרילי, כדור חופשי לשמשון. כדור חייב לנוח בטרם ייבעט. עכשיו סלקטר, משאיר את הכדור לממן, עובר שני שחקנים, משאיר אותם מאחור כמו ילדים קטנים. במרכז, קצת חזק מדי, עכשיו רווה, מקשיט אל ארמלי, נגיחה ועצירה טובה של בלאיש. יופי של כדורגל משחקת עכשיו חיפה. אורי כהן עם הכדור, עכשיו מזרחי לשמשון. עברו 90 הדקות, אנחנו עכשיו בזמן פציעות, בן שטרית. שמשון רוצה לפחות שער כבוד, אורי כהן ואבירן קולט במקום. מרילי, ויעקב שיינר מסיים משחק ברמה גבוהה, משחק מלהיב. מכבי חיפה מנצחת 2-0. משה סלקטר כבש את השער השני משמאלו, מספר 11. רוזנטל שנכנס לשחק במחצית השנייה, כבש את השער הראשון. מכבי חיפה שוב חוזרת הביתה מבלומפילד עם 3 נקודות, ודוחה את קריאת התגר על הצמרת של שמשון תל אביב.